שלום. ביקשו ממני להגיד כמה מילים על ג'ינג'י, החבר שלי. אז כתבתי כמה מילים. ג'ינג'י הוא חרמן. בעצם זהו. ג'ינג'י הוא הבן אדם הכי חרמן בעולם, חוץ מקלינטון אולי. ואם חושבים על זה, אז יש רק דבר אחד שהופך את החרמנות שלו לחסרת משמעות, וזו התגובה של בחורות כלפיו. לפני חודש בערך, ג'ינג'י החליט שלנושא הבחורות צריך להתייחס באופן מדעי. אחרי שכל הבחורות שהוא מכיר אמרו לו לא בערך 600 פעם, ג'ינג'י התחיל להתחיל עם בחורות שהוא לא מכיר. שלום, רצית לובוצקי גורקושווילי? כן. רוצה לצאת איתי? לא. מי רוצה לצאת איתך עם מגילה? אבל אחרי שני אזורי חיוג, אפילו ג'ינג'י התייאש. הוא עזב את המדע והלך למגד את עתידות. אני רואה פה בחור צעיר. שיש לך בעיה קשה מנסור בתחום שבינה לבינו, בחור צעיר. אני רואה פה שהבחורות הצעירות הן לא מבינות אותך, אבל אני מבינה אותן. אתה באמת דוחה מכוער וחרמן, בחור צעיר. אני יודע, אני יודע, אבל תהיה לי פעם חברה. לא. תקלי בכדור, בכדור! תארת בחור צעיר, כנראה אין לך שום עתיד. 30 שקל על הביקור ו-140 על הנזק. כמה? אפס, וזה הרבה יותר ממה שמגיע לך. אתה, ג'ינג'י, הצלחת לתת משמעות חדשה למושג ציון שלילי, וזה לא מפליא אותי, ידידי הצעיר, שאתה ראי שקוע עד לאוזניים בזוהמה, לכלוך וחרמנות שלוחת רסן. אם לא תתחיל להיות תלמיד, אתה תמצא את עצמך מחוץ לכותלי בית ספר. ג'ינג'י, הכתובת על הקיר. על הקיר, על הקיר. מה יהיה איתי? אה? מה יהיה איתי, אינגה? לפעמים נדמה לי שאף אחד לא תרצה אותי אף פעם. אינג'י. לפעמים אני חושב, אולי נשאר בטול כל החיים. אה, אינגה? נאין, ג'ינג'י. אולי אני אמות בלי שהעולם ידע מה הוא מפסיד? נאין, ג'ינג'י. אולי אני פשוט מקדים את זמני? יאו. חוץ ממך, אינגה, לשלי. אף אחד לא יודעת איך זה להיות עם ג'ינג'י במיפן. יאו, סשה, ג'ינג'י, יאו. ואת? את לא יכולה להגיד להם שום דבר. נכון, אינגלה? כי את לא מדברת עברית. נאי. חוץ מזה, מה זה חשוב? העיקר שלך יש אותי ולי יש אותך. יאה. את בסדר גמור. רוצה נשיקה? יאה. כן? בטוחה? יאה, יאה. את אוהבת אותי, אה? יאה. בואי אליי. בואי. תלמידים, יש לי הודעה מאוד מצערת. על פי מדיניות אווילית של משרד החינוך,
נאלץ בית הספר לשבץ במערכת השעות שלכם כמה שיעורים של חינוך מיני. ואם למישהו מכם נדמה ששיעורי החינוך המיני יהפכו את בית הספר לקרקס של פורנוגרפיה, אז מישהו מכם טועה? ובגדול! על פי בקשתי התקין מנהל בית הספר מערכת ניטור משוכללת שתאפשר לנו לבצע בקרה של השיעורים האלה בזמן אמת. ג'ינג'י? ג'ינג'י, אתה תהיה שפן הניסיונות שלנו. שפן, שפן? אני נכנס אליה לחדר. היא כבר במיטה. החולצה כבר. ואז היא מוריד לה את החזית, פותח את הקבוצה, ואז היא מוריד. אישה רק הרגע האמיתי. אני לוקח את הקבוצה לגמרי. פותח את הקבוצה. היא צועקת, אוי, שי. טוב, טוב. צורת. ואז עם הצרכות שלה, ואני סתם לא אכפת לי, והג'ינג'י עושה נטור. מצויה, זה עובד. שלום, אני אליעזר צ'וקאטי, המורה לחינוך מיני, שאני אפתח לבדיקה את הנרתיק שלי. צ'וקאטי נכנסה לכיתה והציגה את עצמה. שלום, תלמידות ותלמידים. שמי אליזה צ'וקאטי, ואני המורה שלכם להסברה מינית. ג'ינג'י הבין מיד שחייו השתנו לנצח. אני מתארת לעצמי שאתם מצפים ממני שאני אדבר עליהם מין שנגד מילים גסות כמו תחת ציצי, אבל אני אגיד מילים כמו אהבה, חיבה, ידידות, אמון הדדי, כבוד לזולת. כי הרגש יצא מדעתה מה שבא לב בנות, בנים, הוא תנאי הכרחי לכל מערכת יחסים מינית תקינה. נערים ונערות בגילכם נוטים לשכוח את הפרט יפה הזה בגלל חרדות, פחדים, ובגלל לחצים הורמונליים, חברתיים ו... נפסעתיים חזקים שאתם חשופים אליהם. אני בטוחה שמחשבות מיניות לא זרות לכם, לא לבנות ולא לבנים. אבל מישהו מכם חשב להגיד לאחרונה למישהו, אני אוהב אותך? אני אוהבת אותך? תנסו את זה יחד איתי. אני
אוהב אותך. אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך. אבל רגשות, מה זה? אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. עכשיו תגידו את זה למישהו קרוב. אני אוהב אותך. בואי נעשה את זה ביחד. תנסה יחד איתי. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. גם אני אוהבת אותך, ג'ינג'י. כולם ביחד, אני רוצה לשמוע אתכם. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. כן, ג'ינג'י. אני יכול לדבר איתך? בוודאי. על מה, ג'ינג'י? אני רציתי לדבר איתך על... אתה לא צריך לדבר, ג'ינג'י. אני רואה הכל בעיניים שלך. חוץ מזה, קראתי את התיק האישי שלך ו... איזה מסמך אנושי מזעזע, ג'ינג'י. קורא הלב. נזרק מגן הילדים בגלל ניסיון להפשיט את הגננת. המורה. אני מבינה אותך, ג'ינג'י. ואת החרמנות שלך אני מבינה גם. זה לא שאתה באמת כל כך חרמן. לא. אתה פשוט מאוד מאוד זקוק ל... המורה. מה, ג'ינג'י? אני אוהב אותך. מה זה? מה הם עושים כמה? אני יודעת. מה היא עושה שם? ערב טוב ושלום רב. הערב בשידור חודר שערוריית מין בבית ספר תיכון. פרשיית אהבים סוערת בין מורה לתלמיד שהתמשכה במשך 17 שניות תמימות, נחשפת לעין המצלמה. זוהי המורה אליזה צ'וקאטי, מורה לחינוך מיני, ולידה התלמיד רונן סגיב, המכונה בפי חבריו ג'ינג'י. התמונות מובאות כאן כפי שצולמו במצלמת האבטחה של בית הספר, ללא עריכה וללא שינויים, והן מדברות בעד עצמן. אכן, תמונות קשות. המורה אליזה צ'וקאטי נשלחה לחינוך מחדש בסמינר להוראה מונעת, במושבת העונשין הידועה לשמצה משכנות זעפנים. התלמיד, רונן ג'ינג'י סגיב, מנסה בעצם הימים האלה להתמודד עם החוויה הקשה, הכואבת והמשפילה שעבר, שאותירה בו צלקות עמוקות, ושזכרה ספק אם ירפה ממנו ביום מן הימים. צ'וקאטי, צ'וקאטי. מהיום שהמורה צ'וקאטי נעלמה, ג'ינג'י כבר לא היה ג'ינג'י. הוא היה ג'ינג'י חולה אהבה. שום דבר לא עניין אותו, לא בחורות, לא ים, לא הלהקה שלנו. מה שלא ניסינו, שום דבר לא עזר לו. אבל מה שכן, היה נחמד לנסות. אפס! וזה הרבה יותר ממה שמגיע לך.
ג'ינג'י, אתה הצלחת לתת משמעות חדשה למושג ציון שלילי. וזה לא מפתיע אותי, ידידי הצעיר, שאתה שקוע עד מעל האוזניים במחשבות על המורה הנפשעת, עליזה צ'וקאטי. צ'וקאטי. אם לא תתחיל להיות תלמיד, אתה תמצא את עצמך מחוץ לכותלי בית הספר. ג'ינג'י! הכתובת על הקיר, על הקיר. ג'ינג'י, האופי היחיד. מושבת העונשים, משכנות זעפנים, לא כל כך נורא. למרות המדים, המסדרים והלימודים המפרחים, אני מרגישה שאני לומדת כאן המון דברים חדשים. הקושי האמיתי במשכנות זעפנים הוא המרחק ממך, אהובי, הכתום. אני סופרת את השעות עד פגישתנו המחודשת. אני אוהב אותך. שלך לעולמים, צ'וקאטי עליזה. אני מצטער, אינגה. אני לא יכולה לעשות לך את זה. מה, אין ג'ינג'י? לא אחרי כל השנים שלנו יחד. איך אני יכול להמשיך? כאילו כלום לא קרה. איך אני יכול להסתכל לך בעיניים? כשהלב שלי נמצא במקום אחר. קפוט, ג'ינג'י. נין. נין, ג'ינג'י. מצטער, אינגה. זה לא את. זה אני. אני בקשתי מישהי אחרת. אמיתית. נין, ג'ינג'י. אהבת חיי. נין, נין. אני יודע. לשתנו זה יהיה קשה בהתחלה. אבל נתגבר. יא, ג'ינג'י. אל תדאגי. לעולם אני לא אשכח אותך. לעולם. אני בדיש. ורום, גוואלד. ג'ינג'י. ג'ינג'י, שלי בדיש. ורום, ג'ינג'י. ג'ינג'י סובל. צ'וקאטי סובלת. אבל יש אנשים שזה פשוט לא מספיק בשבילם. לא, לא, לא. גם אני צריך לסבול. למה? תשאלו את סיגל. מה? בדיוק ככה. אבל את שונאת את ג'ינג'י. פעם שנאתי אותו. היום זה יותר חיבה מעולה ברחמים. הלו, סיגל, זה נשמע כאילו יש פה איזה קטע. מה פתאום קטע? זה בדיוק כמו שאמרתי. ג'ינג'י הוא קורבן להתעללות מינית של מורה חסרת מצפון בתלמיד חסר ישע. והמצב הכאילו חולה אהבה שלו זה בעצם ריאקציה פוסט-טראומטית לחוויה הקשה שהוא עבר. ואתה יודע, וזה ברור לך הרי, שיש רק דרך אחת לצאת מזה. זאת אומרת שאת, מכל הבחורות בעולם, צריכה לעשות מה? להעניק לו חום ואמפתיה. שיט! להעניק לו חום ואמפתיה? אם ג'ינג'י יקבל קצת יחס אנושי מבחורה אמיתית, הוא ישכח תוך שנייה את הצ'וקאטי הזאת. כמה יחס אנושי בדיוק חשבת לתת לו, אה? אתה אפילו יותר אגואיסט ממה שחשבתי. שלום לך! אבל סיג... שיט! אני לא מאמין! מאז שלמדתי להיית את המילה חזייה, אני מנסה להפשיט את הבחורה הזאת, וכלום... ודווקא ג'ינג'י מכל האנשים בעולם הולך לקבל על מגש של כסף. יחס אנושי מבתולת הברזל. ג'ינג'י! ג'ינג'י, אתה מוכרח לצאת מזה. לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל אני כמעט מתגעגעת למה שהוא היה קודם. ג'ינג'י, נכון, אם היית רואה משהו ממש מחרמן, אז היית חוזר לעצמך, נכון? תקשיב לי. בגלל שאתה ממש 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 חולה, אז אני מרשה לך באופן חד פעמי, חד פעמי, לגעת בי. שומע? אוקיי. בבקשה. שוקעתי. ג'ינג'י! תחזור אחריי. אני ג'ינג'י. אני... חרמן! לא, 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 לא. אני ג'ינג'י. אני חרמן! שוקעתי. לא, לא. אני ג'ינג'י. אני חרמן! שוקעתי. אני ג'ינג'י. אני חרמן! שוקעתי. ג'ינג'י! אני לא מספיק מנוסה. שוקעתי.
או סתם לא מספיק כוסי, תענה לי! שוקעתי... היא שם ואני פה, את מי אתה מעדיף? שוקעתי... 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 ולכן, קופי אדם קטנים, יש לי בשבילכם הודעה מאוד משמחת. שיעורי החינוך המיני חוזרים למערכת השעות שלכם. את המיטתי ובת טיפוחי, עליזה, ענוגה, צ'וקתי. צ'וקתי? עליזה, הכיתה שלך. צ'וקעתי? להוציא דפים בוחן פתע. צ'וקעתי. שקט! אמרתי להוציא דפים. גם אתה בטריה אכולת חלודה שכמוך. צ'וקעתי. זוס כבר אוסף נמשים חסר בינה. אבל... צ'וקעתי. למנהל, תכף ומיד, ואתה לא חוזר לכאן בלי ההורים שלך. אתה אצלי נכשלת! צא! אבל אני לא מבין. איזה חלק בדיוק של צא! אתה לא מבין. אבל הגעגועים, המכתבים, צ'וקעתי. צ'וקעתי החמודה שלי. איך את לא רואה שאני אוהב אותה? אוף מפה, יצור דביק שכמוך, לפני שאני מעקרת אותך! שאלה מספר אחת, סעיף א'. הגדר, הסבר, הדגם ונמק. שחלות, חצוצרות, שופחה, הרמונית. ג'ינג'י. מה? אתה בסדר? כן. אתה בטוח שאתה בסדר? כן. אופה, בואי נעד, כל כך פוטוגנית, הייתי עושה לך בוק בעירום. יבלתי! תאמין לי, אני כל כך חמה לך, אם תשימי אליי תירס, זה נהיה פופקורן. אוי, סיגלוש. תגידי לי. את לא התחייבת לי איזה פוצ'י פוצ'י ממקרותת? ג'ינג', אני רואה שחזרת אליך. תגיד גל, לא פנש, תעשה משהו עם החבר שלך? למה? חשבתי שהוא נפל קורבן להתעללות מינית מצד מורה חסרת מצפון. נראה לי שהג'ינג' חזר אלינו, וזה טוב, לא? שיימס, what? You think you've lost your love? Mm-hmm. Well, I saw her yesterday. Oh. It's you she's thinking of, and mm-hmm. she told me what to say. She says she loves you. Yes. Yeah. Yes. She loves you. Yes. Yeah. Yes. She loves you. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. She said you hurt her so she almost lost her mind. And now she says she knows that you're not the hurting kind. Did she? She says she loves you. Yes. Yeah. Yes. She loves you. Yes. Yeah. Yes. She loves you. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Oh, yeah. Mm. You know, it's up to you. Is it? I think it's only fair. Mm. Pride can hurt you, too. Apologize to her. Why the devil should I? Because she loves you. Yes. Yeah. Oh, yes. She loves you, Seamus. And I love her, too. I'll go around there. בשבוע הבא בשידור חודר... שוד קלטות המין הגדול. תמונות אמיתיות
בהן נראה צעיר ג'ינג'י רעול פנים, שודד באיומי פותחן, חנות לאביזרי מין ונמלט עם שללו. קלטות אירוטיות בשווי שלא פחות משני שקל וארבעים. היו עמנו.